הנמלים בסוואנה עסוקות תמיד. קסאי עשוי ללמוד מהם דבר או שניים. הוא מאבד את הריכוז בקלות רבה מדי. קסאי, תסתכל, הנמלים האלה. איזו סובלנות, איזה ארגון. הייתי מעדיף שלא רק תצפו בהן, אלא גם תלמדו מהן. אוגותם. אם לא תזדרז, סבתך עוד עלולה למות מצמא. שכחתי לגמרי. רק רגע, עליי עוד לדבר איתך. משימה חדשה? כן, עליך לצאת בקרוב. משימתך היא להגיע אל הפיגמים ולמצוא את פרח האבות. את פרח האבות? איזה פרח זה? אין לי שום מושג. בשם האלה קורי נאלץ לשאול את אדון היער, נכון קסאי? שמו של אדון היער הוא הס, והוא נחש בעל כוחות כישוף חזקים מאוד, והוא מאוד מסוכן. מקו, מה אתה עושה שם מאחורי העץ? אוף, אווה! שלום קסאי, הנה משהו שהכנתי בשבילך. או, או, את לא היית צריכה. והנה אחד בשבילך, לוק. וכך אני אמור להסתובב? עכשיו אתה נראה בדיוק כמו דוד סמכה, לוק הפרחוני. בסדר, בוא כבר פרח, בוא נצא. המסתורים שבחידת פרח האבות אינו מרתיע את קסאי, אך האם לוק להוט כמותו? קסאי, חכה. אנא, לוק האביר, אל פחד. אל דאגה, אין מורה בלבבי, אני הרוס. או, קסאי, האמיץ בן הרגל. בואו ננוח, בסדר? זה הרעיון הטוב ביותר ששמעתי היום. אלך לאסוף עצים למדורה. ואני אביא מים. ואני? אני אשאר כאן לשמור. ואני הוא שאלך לפיגמים. הנה לכם, זה יעשה אתכם חולים מאוד. מקו שוב רוקח מזימות, אך הוא עצמו עוד עלול לטעום ממה שבישל. נהדר! מרן אהבתה את הלחם הזה בעזרת מרשם מוקסמים שנתנו לרוחות הנומו. בעזרתו נהיה בלתי מנוצחים. זהו זה! זה הסוד! מרשם מהנומו, אה? עכשיו גם אני אהיה בלתי מנוצח! מצוין מרנה, שיוכל את מה שהוא בישל. נומו! או נומו! שלום קסאי, באנו להזהיר אותך מפני הס. צורתו צורת נחש, אך הוא היה פעם אנושי, כמוך. אז מה בדיוק קרה? תוגום הפך אותו לנחש, עונש על כך שרימה אותו בקלפים. אך אל תטעה, הס הוא מחשב חזק, וכמעט כל היער נמצא בשליטתו. כולם מצייתים לו, ובמיוחד הקופים, הם עוזריו של הס. ומה בדבר הפיגמים? הם מנסים להיאבק בו ככל יכולתם, אך לצידנו בעל ברית אחר, ממבלה. ומי הוא ממבלה? זה הפיל הזקן והחכם, עוזרות לו הזיקיות. ופרח האבות, איך הוא נראה? תיאלץ לגלות זאת בעצמך! הס! אם אתה רוצה להמשיך ולשלוט, תיפטר מהשלישייה הזאת למעני. פססס!
זה יעשה במהרה. מחשפים נוראים, קופים לרושעים, יופי לנו! תפסיק להתבכיין ועזור לנו למצוא את כפר הפיגמים. אתה רואה, כמעט הגענו. הכמעט, זה החלק שמטריד אותי. מה זה היה? שרי, למה אתה תמיד נגרר לשטויות האלה? סוף, סוף! וואו, הראש שלי! איזה אגרוף! הם נתנו לך בראש מכה ממש חזקה! מה? איפה אני? אצל הפיגמים! אם זאת קבלת הפנים שלהם, אני לא יודע מה יהיה בהמשך! אנחנו צריכים לדבר איתם! זו ודאי טעות! אני הוא סיקו, צ'יף הננסים! זו מרנה, זהו לוק, ואני הוא קסאי. נשלחנו הנה על ידי האלה קורי. תן לי הוכחות! אין לי הוכחה! זה לא מספיק טוב. הס הנחש הוא מחשב חזק מאוד. הרבה פעמים הוא שולח לכאן שליחים מחופשים לידידים, אך לנו יש שיטה מצוינת. ספרו לנו. ובכן, רוחות לא צריכות אוכל או שתייה. מה? אתם תרעיבו אותנו? לא, רק נעשה לכם דיאטה מאוזנת. אם תאבדו משקל, ניצלתם. אבל זה לא צודק. ובכן, זה אפילו לא כואב. השיטה הזאת דורשת המון זמן, ואנחנו ממהרים. אם כך, יש עוד שיטה, אך היא מאוד לא נעימה. מהי השיטה? אנו מצליפים ובודקים אם נשארו סימנים. לא. אני מוכן. חכו, רואים את זה? הלוחמים שלך עשו את זה. ובכן, האם החבורה הזאת אמיתית או לא? אתה צודק, שחררו אותם. לא, אינני יודע מהו פרח האבות. עליכם לשאול את ממבלה, וזקן תושבי היער. או כן, ממבלה, הפיל הזקן. עוד אתם סיפר לי עליו. תראה את זה, זה נראה כמו הקוף של טוגום. הוא מרגל שעובד בעבור הס המחשף, בזהירות. הוא מרושע. הוא הגיע לכאן מחופש לפיגמי עם חוכמת אדונו. איך עליתם עליו? בעזרת דיאטה חמורה? להפך, נתנו לו כל מה שהיה יכול לבקש. והוא אכל אך ורק בננות. קסאי זכה באמון הפיגמים. בעזרתם יוכל למצוא את ממבלה, הפיל החכם. אך תחילה עליו להוכיח שהוא יכול להתמודד עם הס המחשף. וואו! לוק! לוק! איפה אתה? מה עכשיו? מה אתה עושה שם למטה? אני במנוחה! בוא מהר, זה יפהפה! חבל שגם מרנה לא יכולה לראות, אבל הילות לא מטפסות על עצים. למזלן. אני עייף מהשורש. זו ארצי. יער אוגובה, כל זה שייך לפיגמים. היער גדול מהכפר שלי. שם נמצאת מאורתו של הס. המחשף. והיכן ממבלה? הוא שם. בבית הקברות לפילים. בית קברות? כן, המקום ההוא קדוש. להס אסור להיכנס לשם. אך הוא מחתר את כל המקום. כיצד אוכל להיכנס לשם? יש נתיב בטוח שאני מכיר, אראה לך. קוקו! וואו, נחמד מאוד, נראה כמו ים ירוק. עזבו אותי! לוק, תאחז בזנב! לוק, אתה בסדר? על פי המפה, כמעט עברנו את החלק המסוכן ביער. אנחנו רחוקים מבית הקברות? לא, כמעט הגענו. אתה חושב שהציפור הזאת שם? כן, אולי זה מרגל. הוא טוען ששמו קרוף.
קרא לי אח בראש גדול, ואמר שיעשה ממני שטיח לקן. ומה ענית לו חזרה? לוק אומר, אמא שלך אוכלת עולאים, רדנה חתיכת רבע אוף. מה? יש! הצלחתי להבריח אותו! אני חוששת שהוא אף רק כדי למסור דיווח. שריפה! בואו נברח מכאן! נהיה בטוחים שם! קדימה, מהר! מרנה! הצילו את עצמכם! מרנה! לא! מרנה! מרנה! יש ריח של קומזיץ. אני לא רואה את מרנה. זה סימן טוב. היא ודאי הצליחה לברוח. לוק, בלי מרנה? אני לא יכול בלעדיה. אל תדאג, קסאי. אנחנו עוד נמצא אותה. אסור היה לי לעזוב. זו לא הייתה אשמתך, בשם כל השדים הכפולים. קסאי, מה עושים עכשיו? אני בטוח שיש כאן מלכודת, אבל איכן? יופי, כל מה שצריך לעשות הוא להטיל מטבע כדי לראות מי ילך קדימה ויזכה להפוך לדלת. הזיקי תעזור לנו, ניצלנו. אתה בטוח שהיא אמיתית? היא בטוח אמיתית. למה לא תשאל אותה איך מגיעים לבית הקברות? קרי, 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 קרי. היא אומרת שעלינו לפנות לצד שמאל. היא גם מזהירה אותנו להישאר על השביל, כיוון שהיער מסוכן מאוד. העוברים בו רואים חזיונות, ואלו שמתפתים להם נעלמים לנצח. אוגותם יכול היה להזהיר אותנו. אל תדאג, לוק. שאל אותה אם ראתה את מרנה. היא אומרת שהיא ראתה אותה נכנסת ליער. יש! יש! היי, מה זה היה? אל תשכח, אסור לעזוב את השביל. היופי. אשליה, זו רק אשליה. ידעתי כל הזמן.
בשם האלה קורי. אתה לא רואה שגם זו אשליה? אבל הלכנו ברגל כל היום, אני כל כך רעב. כל הפירות רקובים. כן, ואני בטוח שגם רעילים. קסאי, לוק! מרנה! לא, זאת מלכודת, אל תלך! לא, יאו! קסאי! זו לא יכולה להיות מרנה, עדיין יום ו... בוא להילחם, אס! קסאי! אני כאן! אני לא יכול למצוא את מרנה. אבל זו איננה מרנה. ביום מרנה איילה, אתה לא זוכר באמת. אוף, לפעמים אני כל כך מטומטם. בוא נחזור לשביל. המקום הזה מלחיץ. היי, מה זה צריך להיות? לוק, היער, הוא זז. אני מוכן להתערב שזה יוביל ישר להס. אתה חושב שאולי הוא יציע לנו ארוחת ערב? זה לא מנומס לעבור בסביבה בלי להגיד שלום. מה אתה רוצה מאיתנו, הס? יש לי הפתעה בשבילך, קסאי. מרנה! אם תיגע בה, אני לא יודע מה אני... ידידיך לא מעניינים אותי, קסאי. אך מאחר שאתה מתכוון לפגוש את ממבלה... אז מה? אז אני מוכן לעשות עסקה. חיים תמורת חיים. אה? חסל את ממבלה ואחזיר לך את מרנה. אז... אני מסכים. מה מתכנן קסאי? האם באמת עשה עסקה עם הס הרשע? או שמה הוא יוצר אשליות משלו? נמשיך הלאה. האמת היא שאתה לא סומך על ידידנו החדש והשקרן, נכון? אל תדאג, אני לא מתכוון לקיים את הבטחתי. אני לא רואה כאן שום פרח. הוא יודע לשמה בנו. ובכן, שאל אותו כיצד להיפטר מהנבל הזה, הס. הוא אומר שעליך רק לטבול את חוד חניתך במי המפל הקדושים. וזה הכל? כן, לא, הוא גם אומר להיזהר מקסמי הס. הוא גם אומר שתסמוך על חושיך, הם לא יאכזבו אותך. האם עשינו את כל הדרך לחינם? איך אוכל לגבור על הס? ואיך נמצא אי פעם את פרח האבות? בוא אחריי. האבות, מצאנו אותו. באבות. אז הצלחת במשימה. החוקים השתנו. עכשיו אני צד אותך. אתה חושב שתפגע בי? אתה שוכח שמרנה עדיין בידי. אז אתה מסתתר מאחורי איילה. ואני חשבתי שאתה כזה קוסם חזק. שחצן קטן, עוד מעט תראה עד כמה אני חזק.
בשם שבעת עמודי האור. קדימה קסאי, תכניס לו. אני לא מפחד ממך, אני אתפוס אותך. מה הוא עושה? הוא משוגע! תדאגי, מרנה, אני אציל אותך. אתה נשמע כמו הס הנחש, זה כנראה מדבק. קסאי הצליח לגבור על הנחש המרושע הס. בעזרת כוח רצון וביטחון בחושיו, החזיר את פרח האבות אל האלה קורי.